שלום לכולם. ראשית אני רוצה להתנצל על זה שאני מדבר איתכם דרך רעיון, זה דבר שאני לא אוהב לעשות אותו. אני או שאתה מגיע לאן שמזמינים אותך או שאתה לא מגיע לאן שמזמינים אותך. יש לי מחויבות אחרת בוועדת המחוננים של משרד החינוך ביום שלישי, ועדה שאני מאוד אוהב להיות חבר בה, ולכן בתעדוף של זמן נבחרה דרך הרעיון בלחצו של המכון לדמוקרטיה. זאת לא הייתה בחירה אישית שלי. העניין השני הוא מייחסים לאנשים שיש להם הישגים, בעלי פרסים וכולי, ידע בכל, הבנה בכל. אני בקושי מבין במה שאני עושה, והמערכות שאני עוסק בהן, מעולם לא ניהלתי מערכות חינוך, לא הייתי דקן, לא נשיא. אז אני באמת אומר את דעתי במלוא הצינק, אני באמת לא, לא מתמצא בניהול של מערכות גדולות. זה מזכיר לי בדיחה על אלברט איינשטיין שיצא מטקס חלוקת פרס נובל ועטה על עבודת צלמים ושאלו אותו, אחד מהם שאל אותו, אדון איינשטיין, מה המקצוע שלך? אז הוא אמר, אני פוטו מודל. אולי על המשקל הזה. לגופו של עניין. לגופו של עניין, קראתי את עיקרי הדברים של סיכום ועדת המשילות, לא קראתי את הדוח המלא. קראתי את... מכתבם של אנשי המכון לדמוקרטיה, טרם מסקנות הוועדה, את ההצעות שלהם, קראתי את המכתב שלהם לאחר מכן ואת כל העיתונות שסבבה אותם, ויש לי בעצם שלוש הערות. אחת זאת אולי הערה שנובעת מאי הבנה שלי, ושתי הערות יותר ענייניות. אי הבנה ארגונית. לא כל כך הבנתי מה הקשר בין הרל"ג, הרשות להשכלה גבוהה, לבין שלושת הגופים שמתחתיה. המל"ג הווע"מ והווה"ס, האם הרל"ג היא גוף שמתחתיו יושבים שלושה גופים ואיך הגופים מתייחסים זה לזה ומי הוא ראש הרל"ג, האם לרל"ג יש ראש, אבל יכול להיות באמת אי הבנה שלי שלא לא הצלחתי להבין את המבנה הארגוני. הערת הביניים השנייה הארגונית היא ששמתי לב שהמל"ג, שהוא גוף מאוד חשוב, היושב ראש שלו הוא שר החינוך, כמו שהיה עד היום, וסגן היושב ראש הוא שופט עליון בדימוס ולא איש אקדמיה. אני מוכרח להגיד שזה טיפה צרם לי שבגוף כזה גדול, גם היושב ראש וגם הסגן, אינם אנשי אקדמיה, למרות שהרוב של החברים 12 מתוך 23 במל"ג הם כן אנשי אקדמיה, אבל אלה הערות ארגוניות. עכשיו יש לי שתי הערות אה, קצת יותר אה, אה, ענייניות. הסוד בדרך כלל של הצלחה ושל אה, התקדמות הוא אנשים מצוינים, אין לי בזה שום ספק, והנושא של מצוינות ובולטים בתפקידם ובעלי רקע אקדמי הולם מופיע לכל אורך הדרך, ואני רוצה רק להדגיש את העניין הזה. בדרך כלל קל יותר לאנשים להציע מבנה ארגוני מאשר באמת להבטיח מצוינות. ולצערי המוסדות להשכלה גבוהה במדינת ישראל אינם בין המצוינים בעולם. אם אנחנו מסתכלים על רנקינג, אנחנו מופיעים אי שם במקום המאה ומטה, למרות התפיחות על השכם שאנחנו מייחסים לעצמנו במשך השנים על הישגים יוצאי דופן. אתם יכולים להגיד שרנקינג הוא לא כל כך חשוב, או שהוא biased וכולי, אבל ה-MIT והרווארד שנמצאות בראש הרנקינג, הנשיאים שלהם לא מתחבטים בבעיה הזאת, הם תמיד בראש, אז הם לא צריכים להסביר למה הם בראש. מי שנמצא במקום המאה צריך להסביר למה הוא במקום המאה. והנושא הזה הוא נושא בעייתי, הבטחת מצוינות. ואני חושב שאחד הדאגות הגדולות ביותר של הגוף החדש שקם, תצטרך להיות לא המבנה הארגוני שלו, אלא באמת דאגה אמיתית למצוינות האקדמית של המוסדות להשכלה גבוהה במדינת ישראל. ואחד האלמנטים להבטיח את ההצלחה הזאת, זה באמת בחירה של המצוינים ביותר לניהול של הגופים האלה. בינוניים בדרך כלל רואים רק בגובה העיניים שלהם, ולכן נצטרך באמת להבטיח, אתם תצטרכו להבטיח, או מי שימנה את הגופים האלה יצטרך להבטיח, שמצוינים אמיתיים, חסרי כל פניות, שרק מצוינות לנגד עיניהם היא זו, הם אלה שמנהלים את הגופים האלה. גם את המל"ג, גם את הווע"מ וגם את הווה"ס. עכשיו, מצוינות עצמה לא מבטיחה חוסר פניות. תסתכלו למשל על הקמת האוניברסיטה באריאל, אני לא רוצה להביע דעה פוליטית ימינה או שמאלה, אבל לטעם, לטעם של רבים היא לא הייתה נטייה, נטולת נטייה פוליטית, למרות שבגוף המקים או בגוף הממליץ ישבו אנשים מצוינים כמו ידידי הפרופסור אומן. כלומר, גם... מצוינות לא תמיד מבטיחה חוסר פניות, אבל אני מאמין שאנשים שמצוינים באמת, במיוחד הרכב גדול של אנשים שמצוינים באמת, יהיו חסרי פניות ורק מצוינות תהיה לנגד עיניהם. לכן מה שחשוב בעיניי יותר מאשר המבנה והדקדקנות של המבנה וכולי, שאני באמת לא מתמצא בהם, זה באמת להבטיח מצוינות אמיתית של החברים המרכיבים. הנושא השני, זה נושא של התערבות של הגופים האלה בחופש האקדמי. לכאורה, אני לא רוצה לגעת כל כך בצד הפוליטי, אלא יותר בתכנים. אחד הנושאים שכואבים לי ביותר, או שחשובים לי ביותר, זה נושא של השבר בנושא מדעי הרוח, מדעי היהדות. אבל גם מדעי רוח אחרים, סגירת החוג לצרפתית באוניברסיטת תל אביב, צמצום הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטה העברית, כל זה תחת עינה הפקוחה של המל"ג. המל"ג אחראית מפורשות לעובדה שישנה הידרדרות בנושא מדעי הרוח במדינת ישראל. השיקולים של נשיאי האוניברסיטאות הם ברורים, הם זה שיקולים כלכליים, אין לחוג תלמידים, אז למה לקיים מרצים ולמה לקיים חוג גדול? ישנם חוגים במדינת ישראל שהקיום שלהם חייב להיות מובטח ללא כל קשר למצבם הכלכלי. ולכן למל"ג יש אחריות כבדה מאוד בנושא הזה. לא ייתכן, לא ייתכן בעיניי, שהמחלקה הגדולה ביותר למדעי היהדות תהיה באוניברסיטת ניו יורק, ולא באוניברסיטה העברית בירושלים, בירושלים בירת המדינה היהודית. אנחנו יכולים לדבר מפה ועד מחרתיים ועד עוד שנתיים על חוק הלאום היהודי. איזה מין חוק זה אם אנחנו לא מלמדים יהדות, אם אין לנו חוג למדעי יהדות באוניברסיטה שהיא האוניברסיטה של העם היהודי. לכן אני חושב שאנחנו צריכים למצוא כלים שבהם המל"ג כן... לא הייתי אומר תכפה את רצונה, אלא תביע את דעתה ותמצא מקורות מימון, פילנטרופים כאלה ואחרים, לדברים שנראים לנושאים שנראים חשובים מאוד אה, לעצם הלימוד שלהם, ללא כל קשר למצבה, למידת ההכנסה הזאת או האחרת שמביאים, יהדות, מוסיקולוגיה, שירולוגיה, אה, בבליולוגיה, לימודי בבל, כל מה שקשור בעם היהודי מסביבו אה, וכולי. לצערי, הנה היה לנו מבנה של מל"ג שתחת עינו פקוחה. הנושא הזה כמעט הלך ונעלם, אנחנו חייבים לקיים אותו. לכן כל מבנה שלא יקום, כן חייב לשמור לעצמו את חופש הדעה וחופש ההתערבות בנושאים מסוימים, שאני חושב שהם עקרוניים לנו כיהודים ואחרים שחיים במדינת העם היהודי.